我去看那个在沉默，也没不看，就那么的，也没看，没去看了。可否？干了不干了嘞？那不可别说，你干吧。那不可能。אני רוצה להקריא לכם איזשהו קטע, ומתוך זה אני יוצאת ללב הזה. חתימות בכינורות. בעקבות אחד הספרים שפרסמתי, הגעתי לאוסטרליה כדי להעביר הרצאה. בתום ההרצאה יצאתי מן האולם כדי לכתוב על ספרים. היה זה יום יפה ומארגני האירוע הציבו שולחן בפאת הרגליים. לפתע ניגשה אליי בחורה צעירה, אקוסטיקה נהדרת. התחלתי להרצאה, הייתי רוצה לומר לך דבר אמור. חוששני שלא אוכל לספר את הנתונים. עליי לחתום על ספרים עוד שעה ארוכה, ואחר כך אני מזמן לעריכת ידו. או, זה לא יהיה בלתי אפשרי. שמי קרין, ציג הילדים. ושמי אוכל לומר, מבלי שתיאלץ לחדול מסוכרת. לא הספקתי לנו, וכבר היא פותחת את האומנה. שולפת בתוכניות ומתחילה לנגן. מנתנו בוקחים צלילים אדומים ומפלאים. אני ממשיך לחתום את הספרים, צלילי התאורות הטובים במראות השמש, השוקעת, הכל מאזינים לקונצרט הבלתי אפשרי. איש לא עוזב את המקום. כשהיא סיימה לנגן, הסתררה דממה כמעט בלתי מרגשת. תודה, אמרתי. שיתוף זה סוד הקסם של חיינו, אמרה קרלין. והלכה כדומת שלה. הצלילים של התונון זה הגדול שלכם. וזה מה שהנבא אותי כל השנה. קשה לתמצאת במעט מילים כל כך הרבה רגשות ולסכם שנה כל כך מלאה. שנה שכללה לימודים, חוויות, אירועים ושמחות. הילדים שלכם הרכיבו כיתה מיוחדת, חבורה שיודעת ללמוד, לסמן מטרות ויעדים, לשאוף בהתמדה וגם להגיע להצלחות מרשימות. חבורה שיודעת לזון ולקחת על עצמה משימות, ואפילו המסובכות והקשות ביותר, ולמלא אותן על הצד הטוב ביותר. והעיקר חבורה שבכל אירוע חברתי, דיון ובנסיעה לבלגיה, ידעה לשמוח, ליהנות, להרים את המורל ולבלוט באיכותה. הקווים המנחים, ואפילו לא מליצה להגיד ערכים, שינקו את הכיתה הזאת, הליכוד לב, וכנות, עשייה ונתינה, שיתוף ופרגון. ועל כך אני מלאה הערכה ודאבה. בכל אחד מהם יש כל כך הרבה ייחוד ומיוחד, שמחה וחיוך. גם בשעות קשות ובמשברים תמיד ידעו לראות גם את הצד המואר. ובאשר לי נפלה בחלקי זכות גדולה להצטרף לכיתה המגובשת הזו. הם קיבלו אותי לחיקם במאור פנים, הפגינו חיבה, אבל בדקו גבולות ובחנים. כשתהליך הקליטה הסתיים, הרגשתי שאני בפנים ואפשר להתחיל לעבוד. ואז נוצרו יחסים אנושיים קרובים והרמוניים בעיקרם. השיחות והביחד היו מופלאים. אני מרגישה אהבה גדולה לכל אחד מכם, ולכל אחד שמורה בליבתי נחמה. קשה לי הפרידה, תמיד הכל נראה כל כך בטוח, שלם ונצח. ועכשיו אין ברירה, צריך להגיד שלום ולהתראות. תלמידים יקרים שלי, הצליחו בכל אשר תפנו, והיכן שתהיו. תהנו, תמשיכו להתפתח כאנשים בוגרים. אני מאמינה בסגולות שלכם ובטוב שלכם. תודה רבה לכם על שנה נפלאה. ולכם, ההורים, תודה רבה על שיתוף הפעולה, על האפשרות שנתתם לי לגעת בילדים שלכם, להשתלב בתהליך ההתבוננות שלהם, לשמוח באושרם והצלחתם. חיבוק גדול לכולכם. ואני לא חוויתי שיחה כזאת. אני דיברתי ואחר כך אני אמרתי להם שהם יכולים לדבר. עוד לא חוויתי פרגון כל כך גדול אחד בשני. והם הקדישו, אנחנו רוצים קודם לפרגן לנו, לחברים שלנו. והיה מאוד מעניין איך הם מפרגנים, איך הם אומרים את האמת, איך הם יודעים להרגיע רגשות. אני מאוד נהנית. ובאמת, הייתה לי שנה מצלעת. אז תודה רבה לכולכם. תודה רבה. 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 תודה רבה.
הגעת אליהם, תחילת שנת אל, אחרי שכבר עברנו סטיין פרחות, וגרת אותנו רק מסוים ביוגרפיה. הגעתי כיתה שכבר הייתה מגובשת לגבי מבטי הפרקסת חטיבה או מורים שונים. ואתה היה כבר קשה להתרגל למצב החדש, אבל עם הזמן למדנו להכיר אחד את השני, ולכינו להכיר את הלך לגרמי דל. שורי החינוך שהעברנו יחד, נלבו בדיונים העניינים ובעיקר בעמוד. הרגשת בנה כיתה, כך שאלה שתמיד אוכל לשתף כך בצרתנו, אפשר לספר על חוויות של עבוד אחרים. למרות שלפעמים היינו קצת בעייתיים, את לא ויתרת. תמיד ניסית לעזור לנו לתמוך ולהוביל אותנו לדרך נכונה וטובה יותר. תמיד עשית הכל כדי שיהיה לנו חיוך על הפנים, ואנחנו מאוד מודים לך. הקשר שלנו היה מאוד גדול, ותמיד התייחסת אלינו כילדים בוגרים שאפשר לדבר איתם על הכל, בפשוט. עכשיו קשה להיפרד, אחרי חוויות רבות שעברנו יחד, אבל תמיד נזכור אותך ומתגעגע אליי. אנחנו שמחים שהעברנו אתכם את השנה הזאת, ושזכינו להכיר שם ולהתפלל כמוך. מקווים לשמור על קשר ואוהבים מאוד טוב. אולי טריליוני שבטים ותרבויות קסומות ומשונות. בחיים שלי לא ראיתי שבט כה יוצא דופן. פשוט יוצא מגדר רגיל, בשני המובנים. אז על מנת להציג לכם באופן ויזואלי, דקורטיבי, אינטגרלי והייפר אינטליגנטי את ממצאי, אציג בפניכם יליד מהשבט. שמו הוא בחקיץ', קבלו אותו. בחקיץ' הוא אחד מהילדים היותר מתוחכמים בשבט. הוא יודע גם את שפת בני השבט וגם עברית. אני קצת עברית יודע. במשך 3 שנות מחקרי, הגעתי למסקנות רבות. שמים פה כרגע? אחת מהן היא... אתה יושבת כרגע? טוב, לא בדיוק מצאתי דרך איך להציג את זה בפניכם. אז פשוט קבלו אותם, זקני השבט. אוי, סליחה. ככה תפיס את קצת אחורה. כן, תודה. Thank you.
משחקת? מי משחקת? את ורד אמרה. זה בשיא הכושר! לכו לכיוון! עזב! אני אגיע לשם עם האוטובוס. סליחה! בית המלאך. לא יודעים איך עכשיו. היי מלאך, שטן, מה אתם עושות פה? באנו לכוון אתכם. אז מה אתם אומרות? לכו ימינה, לפי הלב. אתם מקשיבות? לאן? לכו שמאלה. דווקא בלי הסיגר הזה הורס לי תור הפנים. שרית, הם הלכו צמאלה, תתקשרי ליפה ובאז שיתפסו אותם. וואו, אני צריכה להישאר באוטובוס. דבי, אחד ועוד אחד שווה שלום. לא נגול. שתיים שווה חמש. אבל זה לא נגול. חמש פחות אחד שווה שתיים. זה לא מגיע לי. מה אני עושה כאן? איפה המזגנים? גני, בוא תשחרר אותנו! גני, בוא תשחרר אותנו! גני, בוא תשחרר אותנו! גני! מי מי מי? קראי לגני! איזה גני? מי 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 מי? מי מי? סליחה, מי מי? מה? קראי לגני! מה? קראי לגני! מה? Bye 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 I don't want to be. We can do it in the first show.
ושמח כף ימך מי שטוב ושמח כף ימך מי שטוב ושמח מי שטוב ושמח חבורה מפני השבט קפצה, הם היו בערך 5 מ-20 אנשים.
בבקשה. אמרו לי, תשרוק, פרופסור דוקטור, תשרוק. אבל אני לא יכולתי, באמת שאני לא יכולתי. אני ניסיתי לצרוק. אני לא יכולתי. אמרו לי, אם תפסו לי באלפרים הייתי. תודה רבה, ועושים לי בהוכחה ששלושה אנשים נסים להתפרץ אולפן בטענה שאתה הזמנת אותם? כן, אני הזמנתי שלושה מדידיים מהשבט על מנת להראות לכם תוכנית קטנה ממחקה. אוקיי, אז קבלו אותם! Yeah.
שרון. קצת הרבה שטיקרים, והרבה, הרבה, הרבה, רבים. תן שלוש. Maya, ha, Maya, he, Maya, who?